השבת הזאת בירכנו חודש אלול, שבת הקרובה אנחנו נכנסים כבר עם שני הרגליים בפנים, יומיים ראש חודש, שבת וראשון יחדשו הקדוש ברוך הוא עלינו וכל עם ישראל לטובה ולברכה. חודש אלול שנזכה למלות אותו באמת בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, בתשובה שלמה, להבין את המטרה שלנו בעולם הזה, זה העוצמה, שנבין הכל יהיה בסדר. ראה, שאנחנו נראה ונתבונן, יראו עינינו וישמח ליבנו, הכל בסדר. כל הצרות מתחילות רבותיי כשלא רואים. אתם יודעים, הקביעה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת, אולי אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לדין וחשבון. מאין באת מטיפס ירוחה. אולי אתה הולך למקום עפר רימה ותולעה. לפני מי אתה עתיד לחשבון, לפני מלכם למלך, מלכם לחיר הקדוש ברוך הוא. קביעה בן מהללאל אומר, שם שלו כבר, מדבר איתנו. עקביה, עקביה מלשון עקב, סוף. בן מהללאל, מהללאל, הוא תמיד מהלל את הקדוש ברוך הוא. מה הוא אומר? הסתכל בשלושה דברים, ויהיה אתה בא לידי עבירה. תסתכל על שלושה דברים. מה זה להסתכל? למה הוא לא אומר תתבונן, תחשוב? מה זה להסתכל? איך אפשר להסתכל? מה, אני יכול להסתכל על זה? מה זה להסתכל? מאין באת, לאן אתה הולך, למי אתה עתיד? מה אפשר להסתכל שם? חשבתי לעצמי פעם להסביר את זה על פי סיפור שהיה עם אחד האנשים העשירים הגדולים שהיו בעולם, שעד היום שרוצים לבטא ולהסביר מישהו עשיר, אומר מה אני? רוטשילד! רוטשילד היה עשיר גדול. הוא קיבל ברכה מהרב שלו, שהוא היה בן אדם, בעצמו היה בן אדם עני. הרב שלו בירך אותו שהוא יהיה עשיר גדול והעושר לא יפסוק מהדורות דורות שלו. וכך היה. על מה זה היה? אני אספר את זה בקיצור נמרץ כי זה לא העניין. קיצור נמרץ זה סיפור ארוך, אבל הוא היה עובד אצל... רוטשילד היה עובד אצל הרב שלו, הוא היה שם עסוק בענייני הכספים, ויום אחד הרב חוזר והוא רואה שבכספת נגנב כל הכסף, והרב אומר, ריבונו של עולם, אף אחד לא יתעסק את הכספת הזאת איך להיכנס אליה, היחידי שלו. ניגש לכספת, זה רק רוטשילד. אז הוא קורא לו, אומר לו, תגיד לי, אם היית צריך הלוואה, היית אומר לי, למה לקחת בלי רשות? הוא לא לקח, באמת גנבו את זה. אז הוא, מה אני אגיד לרב? אמר לו, כבוד הרב, מחילה, אני, אין בעיה, אני אחזיר את כל הכסף. מחילה שנוגי אמרתי לרב שלקחתי. אמר, מה אני אגיד לרב, לא לקחתי, אני אפגע ברב? הרב אמר, הרב. הלך, מכר את כל מה שיש לו, ומה שאין לו, לקח הלוואות והביא לרב את הכסף. אחרי זמן, עבר איזה כמה חודשים, באו המשטרה ואמרו לה... באו לרב, אמרו לו, אדוני הרב, מצאנו את הגנבים, היו אצלך בבית. הגנבים? כן, הם עמדו שהם פרצו לך לקצפת, והם אמרו את הסכום של הכסף. הרב כמעט קרע את הבגדים שלו, ריבונו של עולם, חשדים עם שירים, והוא עושה את הכסף. הרב לקח את הכסף מהמשטרה, חוזר, קורא לרוטשילד, הוא אומר, תגיד לי, מה זה? מחילה כבוד הרב, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אמרת לי לקחתי, אני אגיד לך, לא לקחתי, מה אני אגיד לרב שלא? איך אומרים לרב דבר כזה? אין מצב. אז הבאת לך את הכסף. הלו, ככה עשית? אני מברך אותך ואני מבטיח לך שתהיה עשיר גדול בקנה מידה עולמי, וכל הדורות שלך ככה, אתה ככה היה, אתה עשר עושרה. אז הוא, לפני מותו, קורא לבנים שלו, אמר להם, בואו אחי, בואו רעה. אני רוצה לספר לכם משהו. אתם יודעים, שהרגעים של אבא שלכם ספורים. תקשיבו טוב. אני, שנים, אתם רציתם לראות מה יש בחדר ההוא. יש לו הרבה חדרים. חדר הזה יש אוצרות של זהב, חדר הזה יש אוצרות של יהלומים, חדר הזה יש אוצרות של אבני חן. כל חדר משהו אחר. אבל חדר אחד לא הרשיתי לכם להיכנס בו מעולם. נכון, אבא? אני היום רוצה להראות לכם מה יש בחדר שלי. וואו, כולם מתרגשים, אבא רוצה להראות להם. עין במר ברוכה ולב שמח, מצד אחד שמחים לראות את האוצר, מצד שני אבל צער, אבא הולך למות. בואו, אני לוקח אותם לאותו חדר. וכולם מתרגשים, מי יודע מה יש שם, אם שם יש זהב שם, מה כבר יכול להיות? אבא שומר על האוצר הזה, מי יודע מה יש שם? הוא פותח את הדלת, רבותיי, אתם מחכים לראות איזה... וואו, איזה חדר, וואו, איזה נברשות. שומעים את הדלת חורקת. וואה, הכל מלא קברי עכביש, חושך, אפילו ריצוף אין שם, הכל חור. אבא, מה זה פה? ששש, עשו איתי, זה האוצר הגדול.
לך תדע. הוא מעלה אור בעששית, העיניים שלהם פתאום קולטות, מה יש כאן? איזה עוצר, ריבונו של עולם. מה הם רואים שם, רבותיי? בור, קבר, כיסא, ועל הכיסא יש תכריכים של מת, ויש על זה ספר מוסר. אמר להם, זה האוצר הכי גדול שהיה לי בכל הבית. אבא, איזה אוצר? אמר להם, תראו, הרבה אנשים מתפלאים איך אני רוטשילד, הברון הגדול, עם כל כך הרבה כסף. נשארתי נאמן לתורה ולאלוקים, גם עם הכסף הזה. הרי אדם שיש לו כסף ישמר לך, בין תבנה בתים טובים וישבת, וכסף וזהב ירבה לך, וצלחה ובקחה ירביון מאוד. ושכחת את אלוהי אלוהיך, כי ימתי לך כוח לעשות חיל, רם לבביך ושכחת. האושר מעביר את האדם על דעתו, האדם מתחיל להרגיש גאווה. פחדתי שזה יקרה לי. הרבה אנשים מתפלאים איך שמרתי על עצמי. זה האוצר שלי. כל יום הייתי בא לפה בלילה, מדליק אור בעששית, לובש תכריכים של מת, שוכב בתוך הקבר, ולמד מוסר בדמעות בתוך הקבר. תנסו בבית, אחים שלי. תראו מה יקרה לכם. אתם תהיו תנאים תוך שבוע. זה לא יומן כי יסופר. אתם רואים? זה הסוד של אבא. רוטשילד, רבותיי, נשאר רוטשילד עשיר ברוחניות בזכות הקבר. זה הפשט, להסתכל. לא, לא לחשוב, להסתכל זה להרגיש. זה לחוש. ללבוש את התכריכים, כן, כן, להרגיש את זה. ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם, מה ראה? ראה, תתבונן בזה ותראה את זה מול העיניים שלך.